למנהלה או למיליון? למיליון. תקשיב שנייה רגע, דודו. קצת היסטוריה. אני רוצה לספר לך, אני פה בבית הספר, אני הרבה שנים מלווה את בית הספר הזה, ואתה יודע, הרי אתה באת, אומנם באת קצת אחריי, אבל היית פה. קצת הרבה אחריי. כן, קצת הרבה אחריי, נכון. אבל אני זוכרת כיתות... הייתה קודם כל שושנה, ואז עשו את הבית ספר מסביב. אתה לא מוזג לו שהיית בכיתה? וואו, חלפו השנים, לא הכרתי אותך, זה אתה מוזג לו, כן, נו. ישבת בשורה, בטור ההוא, ישבת ליד דני, נו, אתה זוכר או לא? אני זוכרת פתאום. מה קרה? וואו, חלפו השנים. וואו, אבל איך אתה זוכר אותי? מה, אני לא השתניתי? התלמידים, דודו, ממש חם לי. לא מדליקים מזגנים, צריכים לחסוך וזהו, לא מדליקים את המזגנים. מספיק מה את המזגנים. אבל חייבים להירגע. תבואו רגוע. דודו, אני חייבת להירגע מהמצב. באמת שאני אספר על עצמי, אין הנחתום מעיד על עיסתו. תמי יספר עליי, אני אספר עליה. תמי הלך, הולך? הולך. טוב, תמי אני מכירה שנים רבות. החברות שלי עם תמי זה כמו יין טוב שמשתבח עם השנים. כל פעם אני לומדת להכיר את הצדדים המאוד מאוד מיוחדים של תמי. אני מבינה עכשיו שהיא תראו, היא עושה לי ככה עם היד, היא לא יושבת נוח בכיסא. והיא למעשה העוזרת הכי גדולה שלי היום, בתפקיד החדש שלי. אבל בכלל בחיים. איילה, המתוקה, שבאמת תודה, אני שוב אומרת תודה על החיבור הזה של שתינו יחד במרוץ למיליון. וכמו שאמרתי, איילה ככה יכולה לעקוף אותי בסיבוב, ממש ככה. אז המילים שאמרת הן מוגזמות גם בפניו. אז יסכימו אותי גם הקהל, יש שם קהל שעומד מאחורי מעניין, והוא מסכים איתי לגמרי לכל מילה, נכון? מסכימות? תמי המלאך, ככה הן קוראות לך. את מי אנחנו לוקחים? את דקסטר, בטוח. דקסטר ואת יהודה? לקחנו אותם ואת שושנה בכלל. אבל שושנה לא תיתן לנו לעשות, לא תעשה לנו חלקנים. נכון? מי שיגיע, יגיע ראשון, ואנחנו נכבד את כל מי שיגיע. את מדהימה. את מדהימה. את מדהימה. את מדהימה. תפסיקי. את מדהימה. את יודעת מה? בעצם התנ"ך הוא המדהים. התנ"ך הוא המדהים. התנ"ך הוא המדהים. מה זה נראה לכם? מה, נשב על הכיסא הזה? זה? אתה יודע לאיזה כיסא אני ישבתי באפריקה? עזוב, זה לא הצעת הטוב שלי, אני רוצה להחליף צדדים. כמה זמן אני מחכה לה פה? אני לא מבינה. כל הזמן היא מאחרת. סליחה שאיחרתי, אבל מצאתי שבלול! משהו! בדרך לפה מצאתי שבלול אפריקאי, על עמוד חשמל, לקחתי אותו, שמתי אותו בצד, שלא ידרכו עליו, תשמעי איזה יופי, הצלתי אותו, הכל בסדר. זה כבר בעיה שלך. טוב, מה אכפת לי? משלמים לי על זה. רגע, one momento. כל דבר כחול יפה לי. one momento. יאללה, בנות. אני צריכה כבר ללכת. פליז. די, גבי. בזבזמן, מאמי.
תגידי, מה זה? מה קורה פה? הם הבטיחו לי מכונת קפה, איפה שמו אותה? בקצה של החדר מורים. נראה להם הגיוני, 10 מטר אני צריכה ללכת? מה קרה? על זה את מתלוננת? מה עם זה שהופרדנו? מה קורה? אני אשמה? לא. אז מה את רוצה? ואיפה כל ההבטחות של הרב יהודה? העיקר לקחו לנו את הקרק הכחול, שמו לנו רקע אדום. ואיפה מרסן נעלמה? הבטיחה והבטיחה. סליחה, למה לכולם יש רקע ונעלמה? כחול ולי אדום? תראי, אני עם חולצה כחולה, צריך רק רקע כחול. יאללה, את יודעת... רגע, חכי, תני לי לחשוב, יש לי מה להגיד. זה שישראל הפריד בינינו, זה בעיה. הוא מורה, הוא צריך להיות בחדר מורים, השתלט לי על השולחן. הפרדתי בין גלית למירי, על כל השולחן של גלית השתלטתי. מה זה אמור להביע? מקצוע חדש, מר דקסטר? דקסטר? אני יודעת למה הוא רצה להפריד בינינו. הוא עכשיו רוצה לשבת על ידי, מולי, וכל האנטנות שלו עובדות. גם אם אני עם הגב הוא יודע מה אני עושה. אחר כך הוא בא להגיד לי הכל. איווה. רבקה, די, נמאס לי. תראי כמה ניירת. אני לא יודעת כמה ניירת כבר. באמת, אני לא יודעת מה אני עושה פה. צריכה להיות מעצבת פנים. באמת, אני לא מבינה. במקום זה אני מעצבת תעודות.